כחצי מיליון אישה ואיש מתו כתוצאה מהטלת הפצצה הגרעינית על הירושימה באוגוסט 1945. מעל 100,000 מתו בימים שלאחר הטלת הפצצה ועוד מאות אלפים בשנים שלאחר מכן כתוצאה מנזקי הקרינה. במהדורה הקודמת סיקרנו את ביקורה של משלחת ניצולי הירושימה בכותל. בכתבה הבאה, מפגש מרגש של המשלחת עם ניצולי שואה ביד ושם. זוהי הגברת, תושידה קזומי. היא הייתה רק בת 4 כשהפצצה נפלה במרחק 2 קילומטר מביתה. היא איבדה את כל משפחתה ומכריה. הנחת הזר ביד ושם לזכרו של חסיד אומות העולם, סמפו סוגיהרה, היה רגע מרגש במיוחד עבורה. היא סיפרה שסוגיהרה, שהיה קונסול יפני, העניק בתקופת השואה אלפי אשרות ליהודים בניגוד להוראות שקיבל ממפקדיו. הוא מסמל בעיניה כי גם בלב הזוועה תמיד יש ניצוץ של תקווה. אמא בקול גדול צעקה, עזרה, עזרה. ואז האחות שלה שהייתה עם כוויות נוראיות. אחרי 3 שבועות נפטרה. לאח שלה, שקוראים איסאשי, כל הזמן אמא חיכתה. במשך שבועות היא חיכתה וכל תזוזה בדלת. היא הייתה בטוחה וקוראת איסאשי, איסאשי זה אתה. והוא אף פעם לא הגיע, אף פעם לא נמצא, ולא נמצא שום שארית מהגוף שלו שכנראה נשרף לחלוטין. למרות שבמלחמת העולם השנייה לחמו היפנים לצד גרמניה הנאצית, הטרגדיה המזוויעה שבהטלת הפצצה הגרעינית יצרה מעין שותפות גורל בין ניצולי הפצצה הגרעינית עם ניצולי השואה היהודים. During those few years, terrible things happened. My father was beaten up for 3 days because for nothing. His hands were swollen and his feet for nothing. So the Jewish laws, for instance, took away my father's license to operate the businesses from one day to the other. There was no income in the family. They threw me out at age 12 from the school, all Jewish kids out, and I didn't have any education from then on. ב-1945, בזמן הטלת הפצצה, נסעתי ברכבת בירושימה. הייתי בן 16. פתאום תקרת הקרון קרנה בצבע כחול. למזלי הייתי קרוב לפתח היציאה של הרכבת ויכולתי מיידית לקפוץ החוצה. ופתאום משב רוח חזק מהפצצה נשב עליי והעיף אותי. כשעברנו בבריחה שלנו לכיוון הרכבת שהייתה פתוחה, ראינו מחזות מזעזעים של אנשים מלאים בכוויות שהאור שלהם כולו נמס למטה ונראים כמו אנשים שאינם בני אדם, שצורת הגוף שלהם השתנה וכולם הולכים כמו יצורים לא אנושיים. אמנם ניצלתי מהזוועות האלה, אבל עד היום אני לא יכול לשכוח את מה שאני ראיתי. בהמשך השבוע קיימו ניצולי הירושימה סדרת מפגשים פתוחים לקהל. במפגשים הם חלקו את סיפורם האישי והדגישו את מסר השלום. We're here not to just tell you how sad the Japanese people experience. We want to make a universal plea and commitment to make a better world without nuclear weapons and peaceful world.